התיירים שמגיעים לכאן למוחרקה לבקר, זה בעיקרון זה מאמריקה, קוריאה, קנדה, צרפת, ספניה, בדרך כלל כל המדינות שיש איתם שלום עם ישראל. אנחנו גרים בירושלים וגם קצת בזיכרון, יש לנו דירת נופש בזיכרון, מדי פעם אנחנו באים לכאן לטייל בכל הארץ. מאוד מאוד אוהבים את המקום הספציפי הזה, את המוחרקה. יש פה נוף מדהים, ראות נהדרת היום, מתורזק מאוד מאוד יפה. מאוד אוהבים בכלל את כל האזור הזה של הצפון. מכירים טוב מאוד את האזור ומאוד מאוד אוהבים לחזור בכלל למקום הזה. הסביבה פה מאוד מאוד יפה כל השנה, וגם הנקודה של המוחרקה, תצפית מדהימה על כל עמק יזרעאל וכל האזור, ומאוד מאוד אוהבים בכלל. המקום פה, הפיתוח של המקום פה מאוד מאוד יפה, מתוחזק מאוד יפה, מאוד נעים לבקר פה.